la ra ta ta ra ra la ta ta la ra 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 la ra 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 la ra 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 I was gonna clean my room until I got high I was gonna get up and find the broom but then I got high la da my room is still messed up and I know why man yeah hey, cuz I got high because I got high because I got high la da da I was gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out. I could have cheated and I could have passed, but I got high. La da. I'm taking it next semester and I know why man. Yeah, cuz I got high. Because I got high. Because I got high. חזרנו למבזק עם שלומי דיין שידבר איתנו על התמכרויות של מפורסמים. כן, שלומי. כן, לא הרבה, אני חושב שהרבה שמענו את העניין הזה על מפורסמים שהיו מכורים. אז ככה, התמכרויות את הזמרים ששחקנים וכדומה נובעת בעיקר מסיבות שקשורות למקצוע. למשל זוהר ארגוב המלך, זכרו לברכה, לקח סמים בהתחלה כדי להיות יותר תיאטראי על הבמה. הוא עצמו היה בחור ביישן למדי, זה הגיע למצב שהוא היה הולך להופיע תמורת מנה. המיטב של ארגוב, למשל המיטול הזמר הים תיכוני שימי תבור ידוע כמחור לאימורים, דבר גרור חובות והפסדים כלכליים רבים, לא פעם ביקרו אצל שימי תבור עם מעקלים. אפילו אחת מנשותיו של תבור הייתה הבת של איש הוצאה לפועל שבאה לראות איך אבא מעקל הזמר את הבית. אחרים כמו ריב כזו, אריק איינשטיין וזמרים אחרים בתקופת ילדי הפרחים, הביטלס וכדומה היו יוצרים תחת השפעת מריחואנה, כי בזמנו לא הייתה מודעות להשלכות החמורות של חומר זה. לאחרונה פורסם שרוכב האופניים האגדי לנס ארמסטרונג נושל מכל תארי האליפות שלו כי התגלה שהשתמש בסמים וחומרים ממריצים במהלך תחרויות. הסמים קשורים לסיפורים רבים של עלייתו ונפילתו של אומנים בינלאומיים רבים כמו אלוויס פרסלי, ג'ימי הנדריקס, קורט קוביין ואימי ויינהאוס. יהי זכרם ברוך. תודה רבה לך שלומי, והגענו לקיצה של התוכנית. אז מה היה לנו בעצם בתוכנית? דיברנו עם שבתאי לוי שהוא דוקטור ומומחה להתמכרויות. הוא הסביר לנו שהגמילה היא בעיקר גמילה נפשית והיא לא גמילה פיזית. היה לנו את ניל חסיד שהוא רכז קהילת הנוער ברטורנו, שדיבר איתנו גם כן על כיצד מטפלים בילדים שמגיעים למוסד, איך עוזרים להם מבחינה נפשית, מאיפה הם הגיעו, מהבעיות שהם הגיעו. היה לנו עם את הפינה עם יותם פרידמן שהביא לנו את ההתמכרויות המוזרות, תודה לך יותם פרידמן. והסתיימה לה התוכנית הממכרת הזו, אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא באותה שעה. אני רוצה להודות לעורכת התוכנית רחל בן סנדר, למפיקה מוריה אלדר, לכתבים בן, דר ויותם, למבזקן שלומי דיין, לעורכת המוזיקה שלנו שרית נגר, לטכנאית השידור הדס פדינקר, אני מור נאמן, ונעבור לשיר האחרון, אישי לוי, אישה נאמנה. לכבודה הוא הוציא את השיר הבא. הדברים שלך אמרתי, אין כל משמעות, לחציין לא התכוונתי, בכל השאר טיפשות. עד מתי את תקחי את כל מה שאומר לך ברצינות? אולי תסלחי, טעות רדפה טעות. אין צייר שמסוגל לצייר לי את יופייך, אני גם לא אמצע פסק שיפסל את מבטך. כל הכוחות שמחזיקים אותי בתוך הנשמה הם את אישה. את השקט בתוכי, זו רק ידך המחבקת שמחזיקה אותי. לא אפול, לא אברח, למען איך ארצה להשתנות. אני יכול, את מאח, שמרי אותי קרוב.
גם לא